ערב טוב לכולם. למי שלא מכיר אותי, שמי נתי אברהמי ואני מנכ"ל קבוצת טלדור. אני מאוד שמח שהצטרפתם אלינו לאירוע הזה, להדלקת נרות חנוכה. אנחנו חוגגים בימים אלה את חג החנוכה. חג החנוכה השנה הוא מיוחד, ובוא נקווה שגם יחיד במינו. הוא מיוחד כי אנחנו עושים אותו תחת כותרת של הקורונה, שמשפיעה על חיי כולנו, קטן כגדול. ובוא נקווה שהוא גם יהיה יחיד במינו, ובאמת החגים הבאים ובטח החנוכה הבא יהיה כזה שנחזור בו לעולם הרגיל, לדברים שאנחנו רגילים אליו. הקורונה הכניסה לחיינו הרבה מאוד מונחים והרגלים חדשים. מסכות, תו סגול, זום, הרגלים כמו שהיינו רגילים אליהם, כמו ללכת לסרט, לשבת עם חברים בבית קפה. אני בטוח שהכי קשה זה כל הקטע של הקשר עם המשפחה המורחבת, עם ההורים מבוגרים. כל הדברים האלה נמנעו מאיתנו ושינו את חיינו. אני חושב שקודם כל הם הכניסו לנו קצת פרופורציות בחיים. אנחנו כבני אדם רגילים להרגיש שאנחנו שליטי הכדור הזה, ובעצם מנהלים את הכל, אבל זה לא נכון. זה לא נכון, ואנחנו ראינו איך נגיף קטן משנה את חיינו, והלוואי כבר ייעלם כמובן. אנחנו כחברה הגדרנו כבר, כשראינו באזור חודש פברואר-מרץ את המכה של הקורונה, הגדרנו כיעד מרכזי את הבריאות של העובדים שלנו. שינינו הרבה משיטות העבודה שלנו, גם בנושא של עבודה מרחוק. היו לנו משרדים, אתרים שהיו סגורים חודשים ארוכים. אני יכול לתת לכם כדוגמה שאני, ישיבות הנהלה, מזה חודשים ארוכים מאוד, בעצם מתחילת המשבר, מתנהלים בזום ולא בפנים אל פנים. ואני יכול להגיד בסיפוק מסוים שלמרות שהיו לנו עשרות רבות מאוד של אנשים שהיו חולי קורונה לאורך החודשים האלה, ולצערי גם היום ממה שאני יודע יש 3, ואני מנצל את הבמה ומאחל להם בריאות, 3 חולי קורונה, והיו לנו קרוב ל1,000 אירועי בידוד. בסך הכל כולם החלימו, כולם בריאים היום, לא חווינו שום אירוע הדבקה המונית בחברה, וזה מצוין. יחד עם זאת אני יודע ואני מכיר חלק לפחות מהסיפורים שהיו כאלה מביניכם שהיו איבדו יקירים להם. ליבי איתכם ואני שולח מפה מילות נחמה. אתם יודעים, חג החנוכה זה גם חג הניסים, נכון? ואני חושב שאנחנו חווים נס חנוכה כרגע. מזכיר לכם שאך לפני חודשיים דובר על חיסונים במובן של אולי יהיו במרץ-אפריל, אולי יהיו ביוני, והיו גם כל מיני נביאי זעם שדיברו כזה על כך שחיסון יגיע רק לקראת סוף השנה, והיה אפילו נביאי זעם שאמרו, אתם יודעים, אולי גם אף פעם לא. והנה, החיסונים הראשונים כבר מגיעים עכשיו, הגיעו עכשיו, וכבר בשנת 2020 יהיו כאלה שיחוסנו כנגד הנגיף. יחד עם זאת, אני מפציר בכם, קורא לכם להמשיך ולהקפיד על ההוראות בהתאם לנדרש על פי השלטונות, בהתאם לכל מה שמצופה מאיתנו. איך אומרים, אנחנו קרובים לסוף כנראה, בואו לא נפספס את זה. אנחנו כחברה, וזה אני מבטיח לכם, נמשיך להקפיד על כל הנהלים עד אשר תצא צפירת הרגעה. עד אז אנחנו נקפיד על כל הנהלים, אני מאוד מקווה שאנחנו קרובים לסוף, אבל בואו לא נמעד לקראת הסוף. ללא קשר לקורונה, אתם יודעים שעל טלדור עובר עכשיו תהליך סופר משמעותי, תהליך מיזוג שמסגרתו אנחנו וקבוצת וואן מתמזגים. התהליך הזה הוא כרגע יותר בצד של עורכי הדין. אנחנו עדיין חברות נפרדות לחלוטין וקיימת חומה סינית גבוהה בין החברות. ממה שאני מעודכן ויודע, התהליך מתקדם, הוא אמור להיות מושלם איפשהו במחצית השנייה של ינואר, אבל נראה מה יוליד יום. אני חושב קודם כל שהעובדה שאנחנו הולכים למיזוג הזה וקבוצת וואן כל כך חזרו אחרינו וביקשו לעשות את המיזוג הזה, נובע בראש ובראשונה בגלל המעמד החזק של טלדור בשוק, העבודה הטובה שאנחנו עושים, ההישגים הרבים שאנחנו הגענו אליהם לאורך השנים ובשנים האחרונות, ותודתי לכם, כי בסופו של דבר מי שהביא את העבודה הזאת, מי שעשה את העבודה הזאת, זה אתם, ואנחנו נמשיך ונעשה ככה בכל מסגרת בה נהיה. אני חושב, הרבה שואלים אותי כזה, מה יקרה ביום שאחרי? אז אני כבר אומר, ביום שאחרי, להערכתי ולידיעתי, לרוב המכריע, או בעצם לכולנו, לא יהיה שום שינוי. אני מניח שעם הזמן, בתוך ארגון גדול יותר, וכאמור, בהנחה שהמיזוג יאושר ויושלם, יהיו הרבה יותר הזדמנויות, הרבה יותר מקומות שתוכלו להתפתח ולרוץ מי שמעניין אותו, ועדיין אני מניח שלרוב המכריע מביניכם, העבודה לא תשתנה ונמשיך לעבוד כרגיל. אנחנו נמצאים בחודש דצמבר. למי שלא יודע, חודש דצמבר בחיים של חברה עסקית כדוגמת טלדור, זה החודש המרכזי של השנה, החודש החשוב ביותר של השנה. אני רוצה לאחל לצוותים העסקיים שלנו, צוותי המחירות שלנו שעובדים ועמלים קשות בימים אלה,
שירוצו חזק ויצליחו בחודש הזה, ושנעשה חודש יוכיח שוב את העוצמה של טלדור, גם לבעלי המניות שלנו הנוכחיים וגם לבעלי המניות שלנו, וזה לא משנה מי הם יהיו, בעוד חודש וחודשיים נוכיח ונסיים את חודש דצמבר בצורה מוצלחת. אני משוכנע שכך יהיה, אבל יש לנו 2.5 שבועות עמוסים, כמו שאומרים. מה נאחל לנו? בואו נאחל קודם כל, והכי חשוב, והשנה האחרונה לימדה אותנו, קודם כל נאחל לנו ולמשפחות שלנו בריאות שלמה, שנעבור את התקופה הזאת בצורה הכי טובה, הכי קלה, הכי נוחה, שנחזור הכי מהר לשגרה המבורכת, כמו שאפשר להגיד. נאחל לנו כחברה, כקבוצה, להמשיך ולהצליח ולפרוח, כפי שעשינו בשנים האחרונות. ואם יורשה לי, אני אעז אפילו להגיד בשם כולנו, נאחל לנו כמדינה, כמובן מבלי נקיטת עמדה פוליטית כלשהי, אבל שיהיה לנו יותר שקט, יותר אחדות, יותר ביחד. יש מקום קצת להשתפר בקטע הזה. אז באמת שיהיה חג חנוכה שמח לכולם, ושוב תודה שהצטרפתם לנו לאירוע הזה. אני אזמין את נתן פרידחי להוביל פה את ידידי וסמנכ"ל קבוצת מערכות, להדליק פה את הנרות ולהוביל טקס הדלקת הנרות, ולאחר מכן אני בטוח שכולנו נהנה ונצחק מההופעה של רותם אבואב. אז באמת שיהיה חג חנוכה שמח לכולם, ואיך אומרים? רק טוב. תודה. ברוך אתה השם, אלוקינו מלך העולם, אשר קידשנו במצוותיו, וציוונו להדליק נר של חנוכה. ברוך אתה השם, אלוקינו מלך העולם, שעשה ניסים לאבותינו בימים ההם בזמן הזה. לך נאה לשבח, תיקון בתפילתי, ושם תודה נזבח, לעת הכין מטבח, מצרם נבח, אז אגמור בשיר מזמור חנוכת המזבח, אז אגמור בשיר מזמור חנוכת המזבח. תודה רבה לנתן, ועכשיו אני שמח להזמין את רותם אבואב. חג שמח לכם, עובדי חברת טלדור. איזה כיף שאתם כאן איתי בהדלקת נר שישי של חנוכה, במופע זום לחנוכה. הנה אנחנו כאן, מצידי תשבו עם פיג'מות בבית, בכיף שלכם על הספות, במיטות, העיקר שאתם איתנו ואנחנו עושים כיף. אז מה קרה לנו השנה? בוא נדבר קצת. באמת, בוא נסכם את השנה המטורפת הזאת שעומדת להסתיים, תודה לאל. הקורונה שהפתיעה את כולנו. באמת, הקורונה יש לה יתרונות ויש לה חסרונות. אני אתחיל בחסרונות, אחר כך אני גם אגיד יתרונות. אבל בוא נתחיל בחסרונות, בסדר? הקורונה לא עושה חשבון, היא מדביקה את כולם, אנשים מפורסמים, חברי כנסת, אנשים שעובדים בכל מיני מקומות, בקפסולות, בקבוצות. אתם יודעים שעומר אדם גם נדבק בקורונה, הוא היה בין הראשונים שנדבקו, אבל הוא כבר החלים. דרך אגב, עומר אדם לא היה צריך לעשות בדיקת קורונה, גילו שאין לו חוש טעם לפי הבגדים. כן, אז באמת עומר אדם כבר עברי, וגם כל מיני אנשים שהם באמת אנשים מאוד חשובים, לא שומרים על ההנחיות. אתם יודעים את זה. ראש הממשלה, הנשיא, החברי כנסת, כולם מערבבים אותנו. אומרים לנו להיות בבידודים ובסגר ומערבבים אותנו. היחיד מבין הגדולים והאנשים שעובדים
בלמעלה ששמר על ההנחיות זה המפכ"ל, וגם זה רק בגלל שכבר אין מפכ"ל שנתיים. אז באמת אנחנו צריכים להתאים את עצמנו לדבר הזה שקורה במדינה. עכשיו תראו, אחד הדברים הכי מטורפים שקרו בקורונה זה שאין חתונות. אנשים כבר שנה לא מתחתנים, זה מטורף, הם בזמן הזה היו אמורים להתגרש כבר, זה לא נורמלי הרי. עכשיו גם אם יש חתונות זה 10 אנשים, 20 איש. אתה מקבל הזמנה היום לחתונה, אתה מרגיש כאילו נפלת במספרי מוות. אתה אומר, מה קרה? אני קיבלתי הזמנה לפני חודשיים, אני אומרת לבעלי, מה קרה? מה אני כל כך קרובה אליה? מה היא מזמינה אותי? מה היא רוצה ממני? הוא אומר לי, רותם תרגי, זה אחותך, מה קרה? עכשיו הייתי בחתונה כזאת, הייתי בחתונה של 20 איש לפני 3 שבועות, אני אומרת לכם את האמת, הזיה, כל אחד חזר הביתה עם 50 מגנטים, אין אנשים, אין. הצלם של המגנטי הוא אמר לי, תצלמי את עצמי, תצלמי את הברמן, את הכלב, שיראה כאילו יש אנשים, תצלמי את הרב, זה משהו מטורף, זה אי אפשר לתאר את זה בכלל. החתונות זה עוד הדבר הקטן שנגמר. אין לנו מסעדות, אין חדרי כושר. אתם קולטים שאין חדרי כושר. המדינה, מה היא עושה לחדרי כושר? את מה שהחדרי כושר עושים לנו כל השנה. אימון אינטרוואלי. לפתוח, לסגור, לפתוח. הם לא יודעים כבר מה לעשות. אז החדרי כושר עכשיו סגורים. אז מה אנשים הבינו בגל השני, בסגר השני? שאפשר לעשות ספורט, ורק אם אתה עושה ספורט אתה יכול לצאת מהבית. אז כולם נהיו ספורטיביים פתאום. אנשים יצאו החוצה, התחילו ריצות, הליכות. אני גם ירדתי לפארק, יורדת לפארק עם טרנינג. השוטר תופס אותי, אומר לי, מה את עושה פה? אני אומרת לו, אני עושה ספורט, אדוני השוטר. הוא אומר לי, איזה ספורט? אמרת לו, אני זורקת דיסקוס. הוא אומר לי, מה זאת אומרת? אז איפה הדיסקוס? אמרת לו, אני זרקתי אותו, נשמה. מה, אתה לא רואה שזרקתי אותו? הוא אומר לי, תגידי, מה את עושה איתי צחוק? אין עלייך אפילו בגדי ספורט. את אומרת לי שאת עושה ספורט? אמרתי לו, אדוני השוטר, אתה נתפסתי לבגדים? אתה עם בגדים של שוטר ותראה במה אתה מתעסק. זה לא נורמלי הרי. אנחנו יודעים, ישראלים יודעים מכל דבר להוציא טוב. נגיד עכשיו יש לי 3 בנים בבית שיהיו בריאים ושסגרו את המכוני כושר, הם התחילו להביא הביתה TRXים, מזרונים, הבית נהיה כמו חדר כושר, כל היום הם בבית, עושים לי התעמלות בבית, בסלון, הבית שלי נהיה חדר כושר, ורק בעלי, כלום, יושב ככה בטלפון על הספה, שזה לא מתאים לו. אני אומרת לו, שי, מה קורה? למה אתה לא מתאמן? הוא אומר לי, רותם, בלי הכוסיות מסביב, אין לי מוטיבציה. אז זה דברים שאנחנו צריכים, הנה אני עוד אומרת לכם, מה עוד קרה בקורונה? החסרונות של הקורונה זה שלא היה בתי ספר. מה זה? זה היה חודשים שלמים שהילדים למדו בבית, למידה מרחוק. מה זה למידה מרחוק? לי זה הרגיש מאוד קרוב הלמידה פה זה הרגיש לי הלמידה. יושבת מורה באיזה מקום, ולמידה פה, יושבת לי על הראש. תשכפלי, תצלמי, הוראות, המורה נותנת לי, תכתבי, תמדדי, כאילו אני השרת של הבית ספר, תעזבי אותי, אני לא רוצה, אני סיימתי את הלימודים שלי. עכשיו, מה קרה? לקח לי זמן לקלוט שכל ילד פתוח עם מחשב, עם זום, למסדרון, כל הכיתה רואה לי את המסדרון, לא קלטתי את זה, אני מסתובבת עם גופייה ותחתונים בבית, פתאום אני קולטת את האבות של הילדים, יושבים בזום, אומרים לילד, הנה זה משולש רחב זווית, נשמה, אתה רואה? מטורף. עכשיו, מה קלטתי גם? הילד לא למד, ממרץ, היה בבית. ביולי, שהם יצאו לחופשה, חופש גדול, הילד אמר לי, אמא, קיבלתי תעודה. אמרתי לו, איזה תעודה? הנשמה שלי, לא היה בית ספר. הוא אומר לי, לא, אמא, זה תעודה ללימודים בזום. אמרתי לו, מה זה תעודה ללימודים בזום? והבאתי לכם להקריא לכם את התעודה של הבן שלי, שתראו מה היה כתוב לו בתעודה. תעודה על הלימודים שלו בזום. שימו לב, אתה ילד מקסים, מקשיב, תמיד בפוקוס, עם תאורה נכונה ואינטרנט חזק מאוד. יש לך בחירת רקע מצוינת ומקורית, אתה פוטוגני, ותמיד רואים אותך ראש מלא. הדבר היחיד שטעון שיפור זה התחתוני בוקסר של אבא, הגיע הזמן להחליף אותם. זאת התעודה שהבן שלי קיבל. מטורף, מטורף, מטורף. תראו, גם הילדים, תחשבו, לא היה בית ספר. אני פחדתי שהקטן נשכח מה זה בית ספר. אני כל הזמן מנסה להראות להם מה זה בית ספר. פתאום אני עושה להם סנדוויץ' בבוקר, פתאום השמעתי צלצול לפני שבוע, אתמול עשינו כולנו חרם על הקטן. זה חשוב שיזכור את הדברים האלה. זה מטורף. תראו, גם הילדים מבולבלים, ההנחיות לא ברורות. הילדים כן מדביקים, הילדים הכי לא מדביקים, ילדים תסמינים הכי טובים, ילדים בלי תסמינים לא מדביקים. הילד שלי מבולבל, הוא בא אליי, אמא, אני מדביק או לא מדביק? אני אומרת לו, אתה מציק, אתה ער אחרי 9 בערב, תלך לישון. כמה אנחנו רואים את הילדים וכמה הם אוכלים הילדים, שיהיו בריאים. אמא, ל3 בנים להאכיל אותם כל יום, אתם קולטים מה זה הדבר המטורף הזה?
שלשום אני אומרת, מגישה המבורגר, אמא, אכלנו המבורגר לפני יום. אני אומרת לו, בסדר, אז הנה, יש שניצל. הוא אומר לי, אבל אכלנו עוף שלשום. אני אומרת לו, אז יש דג. אז הוא אומר לי, אבל אכלנו דג לפני יומיים. אני אומרת לו, אין יותר חיות, אין יותר סוגים של חיות. מה אתה רוצה ממני? הטבע לא נערך לסגר, מה אתה רוצה? הגשתי לך כבר את כל החיות שיש, תעזבו אותי כבר. זה מטורף, הילדים באמת משתגעים, לא מוצאים את עצמם, לא מוצאים את עצמם. בואו נראה אם עברתי את כל החסרונות, הנה עברתי את הכל. בואו נדבר גם על היתרונות. תראו, אי אפשר רק לבוא ולהתלונן, יש גם יתרונות בקורונה. יש אנשים שמצאו את עצמם מחדש, יש אנשים שהחליטו לעבור עבודה, שקיבלו איזו יזמות מטורפת בראש. יש לי חברה שעושה תכשיטים, והתחילה לעשות שרשראות עם כל מיני מילים, סובלנות, רוגע, קבלה עצמית, שזה שרשראות שנשים הולכות איתן במשך היום, עם מילים לזכור במשך היום, סובלנות, רוגע, קבלה עצמית. אמרתי לה, תעשי לי גם שרשרת, ביקשתי שתכתוב על זה 5 לחמנות וקוטג', כי זה מה שאני באמת, אני בלי לחמנות, כל יום אני רודפת אחרי לחמנות. איפה שיש לחמנה אני שמה בתיק, שיהיה לי סנדוויץ' לילד, יש לי לחץ עם הלחמנות, חבל על הזמן, אבל זה רק אנשים שרואות פה, רק הם יבינו את הלחץ הזה עם הלחמניות. מה עוד טוב בקורונה? אפשר לסלק אורחים. יש את האורחים הקרציות האלה שהולכים 12 בלילה, אתה גמור, נרדם להם מול הפנים, הם לא זזים. אתה יכול לסלק אותם, אתה עושה איזה אפצ'י קטן עם רסס, כולם קמים מהר, בורחים מהבית. נכון? זה גם אפשרות. מה עוד טוב קרה בקורונה? התבטלו הטיולים השנתיים. עכשיו תראו, אני יודעת שלילדים זה מבאס. יש לי ילד בכיתה י"ב, הוא התבאס שהתבטל לו הטיול השנתי. אבל אני, בתור אימא, יותר טוב לי שאין טיול שנתי. שהילד שלי בטיול שנתי, אני בלחץ. טוב לו, לא טוב לו. הוא אכל, הוא לא אכל. הוא התקלח, הוא לא התקלח. שהוא בבית, אני יודעת, הוא לא התקלח. זהו. מה עוד קרה בקורונה? איזה חמודים, יש פה חבר'ה מהחברה צוחקים. מה עוד קרה בקורונה? מה עוד קרה בקורונה? התבטלו המסיבות סיום. בואו נדבר רגע על המסיבות סיום. המסיבות סיום זה סיוט. אתה מוצא את עצמך בכל כיתה 4 מסיבות סיום. תראו, הרבה אומנים הפסידו בקורונה. אתם יודעים, אנחנו הפסדנו כמו שכולם הפסידו. אבל האומן שהפסיד הכי הרבה כסף בקורונה זה עידן רייכל. למה? כי כבר שנה לא משמיעים את השיר שבט אחים ואחיות. בגלל שהתבטלו כל המסיבות סיום, הבן אדם גמור, אין תמלוגים מהשיר הזה בכלל. עכשיו, לא רק שהתבטלו המסיבות סיום של הכיתות, התבטלו המסיבות סיום של החוגים. חוגים! גם כל חוג היום עושה מסיבת סיום. שאלוהים יסלח לי, מה צריך מסיבת סיום לחוג? מה קרה? הילד סיים חוג שחמט, מה יש לחגוג חוץ מהעובדה שהוא לא קיבל מכות מהילדים של החוג ג'ודו? באמת אני אומרת, מה קרה? זה לא נורמלי. עכשיו תראו, היה את הדבר הזה בקורונה, שאנשים אמרו פחות ללכת לבקר את סבא וסבתא, גם היה סגר, אמרו לא לבקר בכלל, וכמה שפחות לבקר אותם, מבוגרים, מסכנים, הדבקה וזה וזה. שזה מבאס, לי זה עשה טוב. למה? כי עכשיו שהילד שלי פותח את המקרר ורואה קופסת גלידה, יש באמת גלידה במקרר ולא עובד תפוחי אדמה. אז הוא מצליח להבין שהאוכל שסבתא מביאה בקופסאות גלידה, זה באמת לא מה שאמור להיות בתוך הקופסת גלידה. שזה נחמד, זה נחמד, זה נחמד, זה נחמד, זה מחד. הקורונה הביאה איתה גם שלום, עם מדינות הזויות, אבו דאבי, דובאי, בחריין, נכון? בחריין. אני חשבתי לקחת הילדים לטיול בבחריין, נשבע לכם, כתבתי בגוגל מה עושים עם ילדים בבחריין. כתבו לי, מחתנים אותם בגיל 12. אז ויתרתי על הרעיון. עכשיו עשו שלום עם באוטן, באוטן. אם מישהו יודע איפה זה באוטן, כרטיס עליי, באוטן. איזה מדינה, באוטן. כאילו, זה כמו הלואו-קוסט, הטיסות הזולות האלה, זה מביא אותך למקומות שאתה לא יודע שהם קיימים בכלל, נכון? הלואו-קוסט מוכר לך כרטיסים למקומות שאין אותם על הגלובוס בכלל. אמא שלי אמרה לי לפני הקורונה, רותם, הייתי בבטומי, איזה יפה בטומי, אין כמו בטומי. תדעי לך, בטומי, אין כמו בטומי. אני אומרת לה, אמא, איפה זה בטומי? היא אומרת לי, אני לא יודעת, זה $60 וארוחת בוקר, זה מה שאני יודעת. כולם עם הלואו-קוסט, זה מטורף. הנה, אז גם באוטן, יש לנו יעד חדש לנסוע. עכשיו תראו, כל הישראלים ייסעו לבאוטן, וואו, איזה כיף בבאוטן, אין כמו באוטן. אף אחד לא יודע איפה זה, לא חשוב. בואו נמשיך. תראו, הקורונה, אני עשיתי לכם מיוחד, בגלל זה אני מסתכלת בדפים, הקורונה, היא עשתה משהו מאוד מאוד גדול בתזונה שלנו, נכון? המון אנשים השמינו בקורונה, המון אנשים בישלו בקורונה, אנשים כאילו נכנסו לכל מיני תחביבים שלהם בטירוף. אני השמנתי בקורונה, לא נעים לי להגיד, אני לא כך אוהבת ללכת עם מסכה, ואתה יכול לא ללכת עם מסכה רק אם אתה הולך ברחוב ואוכל או מדבר בטלפון. אז מה אני עושה? אני קונה 2 קילו בורקס, ואני פשוט אוכלת עד שאני מגיעה ליעד.
חברה שלי התקשרה אליי לפני שבוע, אמרה לי, רותם, את באה לרוטשילד? אני אומרת לה, אין בעיה, זה מרחק 10 רוגע ממך, אני מגיעה אלייך, יצאתי לדרך. עכשיו, מה הבאסה? שלפני הקורונה, אני עשיתי דיאטה, ורזיתי, ואני עשיתי דיאטה לפי סוג דם. מישהו מכיר את הדיאטה הזאת פה? מישהו מכיר מהחברים של תלדור? אז זה דיאטה לפי סוג דם, אני אסביר. הלכתי לדיאטנית שמתמחה בדיאטה לפי סוג דם, היא אמרה לי, רותם, תבדקי את הסוג דם שלך, תחזרי, תגידי לנו מה הסוג דם שלך, ואני אתאים לך אוכל שמתאים לסוג דם. הלכתי, בדקתי את הסוג דם שלי, יש לי O+, זה מה שיצא. באתי אליה, אמרתי לה, יש לי O+, היא אומרת לי, זה סוג דם נדיר, זה רק נותן ולא מקבל, לא יודעת, סוג דם של שרלילה, לא הבנתי מה זה אומר. ואז היא אמרה לי, תקשיבי לי טוב רותם, התכונה העיקרית של ה-O+, זה שהוא לא אוהב פחמימות. אמרתי לה, לא יודעת, לא כל כך מכירה את התכונה הזאת, אצלי הוא אוהב רק פחמימות, ה-O+. היא אומרת לי, אם את רוצה להרזות, תפסיקי פחמימה. אמרתי לה, אז מה אני אוכל? הוצאת לבן אדם את כל המזון. מה בן אדם יאכל? היא אומרת לי, רותם, תרגי, יש תחליפים, את יכולה ללכת לחנות טבע, איך היא אמרה לי את הלחם הזה? קוסמין, שמעתם על זה? קוסמין, ככה לחם קשה, כמו אבן כזה, קוסמין, ככה קשה, קוסמין. שבתוך השם של הלחם כבר מסתתרת הקללה שבא לך לקלל את הלחם מהעצבים אני קניתי אותו, אי אפשר לפרוס אותו, הוא חזק, הוא קשה, כמו אבן. אני 3 ימים ניסיתי לפרוס אותו, רק מהניסיון פריסה התחטבה לי היד. חוץ מזה גרם לא הורדתי. חזרתי גם לחנות, אמרתי למוכר, אתה מוכן בבקשה לפרוס לי את הלחם? הוא אומר, אין בעיה, ושם משקפי ריתוך. הוא אומר לי, הלחם מעיף שבבים, ככה. זה לחם באמת חזק ויקר גם, יקר. חנויות טבע יקרות, איזה מחירים. אמא, אני לא ידעתי, אני אמרתי, אני באה לחנות טבע, אני מתקתקת את הקניות, כאילו זה סופר. נכנסתי לחנות טבע, חטפתי את החום של החיים שלי. הלכתי, לקחתי תבנית ביצים, כפול 4 במחיר. אני אומרת למוכר, סליחה, למה ביצים יקרות? הוא אומר לי, מה זאת אומרת? זה ביצי חופש. אמרתי לו, מה זה ביצי חופש? הוא אומר לי, מה, את לא יודעת? הביצה הזאתי זה לא ביצה רגילה. התרנגולת שהטילה את הביצים, היא לא הייתה כלואה בלול, היא הסתובבה חופשי באחו. היא הטילה את הביצים איפה שהיא רוצה, מתי שהיא רוצה, היא שכבה עם מי שהיא רוצה, כמה שהיא רוצה. אמרתי לו, וואלה יופי, התרנגולת שרלולה, ואני צריכה לשלם איזה כפול 4? בוא, תכף יהיה הצעת קדימה, ביצי נופש, התרנגולת הייתה שבוע בבורגס, מה אכפת לי מה היא עשתה התרנגולת? זה לא העסק שלי, באמת אני אומרת. זה מטורף. יש שם נגיד חלב פרות במחיר רגיל, כמו שאנחנו קונים בסופר, וחלב עיזים וכבשים כפול 4 במחיר. כאילו מישהו החליט שהעיזים והכבשים זה האליטה של החלב. מה קרה? זה עושה מו וזאת עושה מה קרה? אני גם לא מבדילה בין כבש לעז, אני לא מבדילה. לא מבדילה בכלל. גם לא בין שפן לארנב. באמת שלא. זו אותה חיה. הנה, אני אומרת למנכ"ל שלכם, זו אותה חיה. הייתי עם הקטן בפינת ליטוב, סיפור אמיתי. לפני הקורונה. אז יצאה מדריכה עם שפן, אז אמרתי לקטן, תראה איזה שפן חמוד. היא אומרת לי, זה לא שפן, זה ארנב. אמרתי לה, מה את מתעצבנת? אני אמרתי, נמר, מה קרה? פתחה לה את הפה כאילו מי ישמע. בכלל, פינת חי זה הזיה, אני לא סבלתי לקחת את הילדים שלי לשם. גם את באה לשם, גם את משלמת כסף, גם את מלטפת את הילדים. פינת ליטוף, כאילו את מלטפת את הארנבה, כאילו נחמד לארנבת, ואת עוד משלמת על זה כסף. לא כזה מלטפים אצלי, האמת הילדים, יש לי רק בנים, לקחו איזה ארנבת, זה שלי, זה שלי, זה שלי! בסוף היום הארנבת הפכה לוטרה, חבל על הזמן. אבל זה דברים שאי אפשר לשלוט בהם. חנות טבע, תראו איך אני עפה עם המחשבות, מה רציתי להגיד לכם על החנות טבע? שיש שם נגיד עוף, כפול 4 במחיר. עוף, זה נראה רגיל! אני אומרת לו, מה זאת אומרת? למה זה יקר? הוא אומר לי, זה לא עוף רגיל, זה עוף ללא אנטיביוטיקה. עכשיו, אני לא ידעתי שבעוף יש אנטיביוטיקה. אמיתי, לא ידעתי. באתי הביתה אחרי שבוע, בעלי אלה 39 חום דלקת בגרון, אמרתי לו, קח שישליק וכוס מים יעבור לך. כי זה מאוד הפתיע אותי. יש שם נגיד שועית אורגנית, יש שם הכל אורגני, פירות אורגניים, ירקות אורגניים, והיה עכשיו חורף, שבת חורפית, קניתי שועית אורגנית, עשיתי חמין, מסתבר שזה מוציא גז טבעי, לא ידעתי. זה דבר מגניב שאתם יכולים לקחת לעצמכם. אבל מה היא אמרה לי הדיאטנית? רותם, זה לא מספיק רק תזונה. אם את רוצה להרזות, צריך לשלב תזונה ספורט. הנה, המנכ"ל אמר ספורט. ולכן לפני הקורונה, אני נרשמתי לחדר כושר. נכנסתי פעם ראשונה לחדר כושר, יצאתי משם גמורה מאולפת על 4. וזאת הייתה רק ההרשמה, שם משפחה, מין, זכר, פרטים, נקבה, כמה שאלות הם שואלים, יש לך מחלות וצהבת, וכמה כסף לוקחים בתל אביב על חדר כושר, אתה יודע כמה מנכ"ל? כמה לוקחים בתל אביב? 300 לחודש. 400, הוא אמר 300, 400 שקל לחודש, 400, יקר.
אבל אני לא פריירית, אני מקלחת שם את הילדים בערב, אז זה מתקזז לי. גם ויתרתי על הכבלים. קיצור, נכנסתי, מישהי אומרת לי, מאמנת, רואה אם את רוצה להרזות, תתחיל ללכת על ההליכון, הליכון מוריד קלוריות. ואני הולכת על ההליכון, ובוא נהליכון זה מכשיר משוכלל. לא זכרתי את זה ככה, מלא כפתורים, מלא מנורות, הוא בודק לך לחץ דם, דופק, תפקודי כליות, ריאה, כבד. אני הולכת על ההליכון, אני רואה בן אדם על ההליכון לידי עושה צינטור תוך כדי, זה משהו מטורף. לא מתאים לי, לא טוב לי בכלל. אמרתי, ניכנס היום בכל חדר כושר סטודיו עם כאלה, אמרתי, יאללה, כנסי לאיזה חוג, לא ידעתי איזה חוג זה. נכנסתי, נפלתי על שיעור פילאטיס, וואו, איזה דבר זה. אין, פילאטיס, באמת אני אומרת, הכי דוחה שראיתי בחיים שלי, שלא נתקלתי באירוע כזה דוחה בחיים שלי, שאלוהים יסלח לי המדריכה. אמא, היא נכנסה, כולם מבושות בכזה טרנינגים, שוכבות על מזרונים, היא נכנסת המדריכה ככה בשקט, היא אומרת לי, רותם, כולם בבקשה, כל השיעור מדברת בשקט, וכל השיעור היא אומרת רק דבר אחד, כל השיעור בנות, לקבץ את הישבן, עוד קצת לקבץ, ולהתחיל ללחוץ, קטן, ואני עצבנית, והיא רגועה, ואני בא לי לקרוא אותה מהעצבים, ולקבץ את הבטן עוד קצת, וקטן, בסוף השיעור רמה שכל אחד תשאיר לי 200 שקל, אמרתי לה, אין לי, יש לי רק כסף קטן, ככה מהעצבים שהביאה לי, כבר התחרפנתי ממנה. שמתי לב, דרך אגב, שגברים לא באים לחדר כושר להתאמן, גבר בא לחדר כושר, רק להסתכל במראה, זה מה שאתם עושים. הנה כל הגברים שמסתכלים פה. גבר בא לחדר כושר, עושים מכשיר דקה, ורצים למראה ככה. כל הזמן הם רצים למראה, הגברים. עוד פעם עושים מכשיר דקה, ורצים למראה. כל הזמן הם רצים למראה. אני הפוך, נכנסתי לחדר כושר, הסתכלתי על המראה, רצתי למכשירים. היה לי מאוד קשה. כן, היה לי קשה. השמנתי בהיריון, השמנתי 32 קילו. המון, אין מה לעשות. אכלתי, רעבה. בהיריון, אוכלת. טוב שלא הייתי דתייה באותה תקופה, למה כל היום היה מתבזבז על ברכת המזון, זה המזל שלי בחיים. כן. בטח יש לכם נשים בהיריון בחברה, נכון? ברכה. אם יש משהו שהוא לא טוב, אבל בהיריון זה קעקועים, אני מקווה שמי שבהיריון בבית אין לה קעקועים, אחד הדברים הכי לא טובים בהיריון זה קעקוע. למה זה לא טוב בהיריון? כי כשאת קטנה ואת בת 16 ואת חתיכה ורזה ויפה, את עושה אפרוח קטן על הציצי, טוויטי, איזה אפרוח קטן וחמוד וצהוב, ואז את נכנסת להיריון, את נהיית ענקית, בעלך מוריד לך את הגופייה, רואה וואו, תרנגול הודו עלה. זה נמתח, זה לא עובר, זה שטויות. בוא נדבר שנייה על עוד משהו שבאמת הוא מהדברים הכי חשובים שקרו בקורונה, זה קניות. הרי סגרו לנו את הקניונים ולא היה לנו איפה לקנות, ונשים חייבות לפרוק. אין דבר כזה, נשים חייבות לקנות, אין דבר כזה שאנחנו לא נקנה. אז כולם התחילו לקנות באסוס וכל מיני מקומות במחשב. עכשיו, אני לא כך טובה באנגלית, ובחיים שלי לא קניתי במחשב, ופה הקורונה אילצה אותי לקנות במחשב. אתם בעצם חברה שמתעסקת שנייה רגע, שלחו לי במה אתם מתעסקים, אני רוצה להקריא לכם. רגע. אתמול, זאת אומרת, הנה, אני רוצה להקריא לכם רגע. מה זאת אומרת? קבוצת טלדור הינה חברת IT מובילה בישראל, שעוסקת בפתרונות עסקיים וטכנולוגיים בעולמות החומרה, התוכנה, הדאטה והתשתיות, מיקור חוץ ובקרה, שירות עצמי וטרנספורמציה דיגיטלית. טלדור מביאה לעולמות ה-IT, טכנולוגיות חלוציות ופורצות דרך, ומתמחה בהבאת תועלת עסקית, ב-time to market, מהיר ללקוחותיה, תוך ניהול סיכונים מוקפד. אני אתמול קראתי את זה 10 פעמים. אני לא צוחקת, כי אני באה מוכנה להופעות. מילה לא הבנתי, חוץ מה-market, שזה שוק, באנגלית, market. מה אתם עושים? במה אתם עובדים? כל כך הרבה עובדים. יש לנו 2,300 עובדים שמתעסקים במרקט. מה זה? העיקר שאתם מבינים במה אתם עובדים, והמנכ"ל, אתה מבין במה אתה עובד? זה מה שחשוב. ואתם מצליחים בזה, ושמעתי שאתם חברה שמצליחים, טלדור חבל על הזמן. אני לא טובה במחשבים, אני לא טובה באנגלית. המילה היחידה שהבנתי פה זה מרקט, כי אני באמת לא טובה באנגלית. אין אנגלית, לא טוב. אני מאשימה את המורה שלי בכיתה ג' שבאה ומכריחה לדבר באנגלית. אתם זוכרים את המורות האלה שמדברות? המורה, יש לי פיפי, just in English, please. המורה, אני לא יודעת להגיד, אני צריכה לשאול, in English. המורה, יש לי just in English, I have a fish to nation, תתני לי לצאת, המורה. אני לא טובה באנגלית, אני עושה בושות לעצמי, ואני גם לא טובה במחשבים.
אין, לא יודעת לפתוח מחשב. אני אמרתי לכם שאני עושה קניות במחשב, זה בעייתי בשבילי. אני עד לפני כמה שנים לא היה לי מייל, אני לא צוחקת איתכם, לא היה לי מייל. הייתי צריכה לקבל סדרות, תסריטים, הייתי מחכה שבעלי יחזור בערב, היינו מקבלים מיילים, הוא היה שולח בשמי תשובות, באמת. לפני כמה שנים, חברה שלחה לי את הכתובת מייל שלה, פתחתי, אמרתי לבעלי שי, תראה איזה שמאלנית שחר, היא קראה למייל שלה ג'מיל, בשם של ערבי. אמן, והסיפור הזה לא היה אמיתי. בסדר? אמן. אני מאוד הייתי רוצה, אבל זה סיפור אמיתי לגמרי. זאת אני. היינו בחול, באיזה פסטיבל סרטים, אני ובעלי, והמנהל של הפסטיבל אמר לנו, Today we will take you to Indian restaurant. אז שהוא אומר לו, good, thank you. אמרתי לבעלי, מה אתה מתלהב? מאיפה אתה מכיר אוכל אינדיאני? good, thank you. זה המצב שלי באנגלית. בגלל זה אני מאוד מאוד מכבדת חברות שמתעסקות במחשבים ובאנגלית. עכשיו, מה קורה עם הקניות באינטרנט, כן? נשים, כולם הרי מסתירות מהבעלים שלהם את כל הקניות, זה ברור לכם, נכון? כל מי שבבית, אנחנו עושות את זה בסתר. פותחות המחשב בלילה, ב-12 בלילה, אחרי שאתם נרדמים, ומתחילות הקניות. נשים מתייחסות לאסוס כמו שגברים מתייחסים לפורנו. תחשבו על זה רגע. מאוד מאוד דומה. יש שם גם אותם קטגוריות, קטנות, וחמודות, שמלמנות, גמדות. תחשבו על זה, לא חשוב, פתחו את זה כל אחד בבית. אז מה אני עושה? אני פותחת את המחשב ואני משאירה חלונית עם עוגיות של קרין גורן. למקרה שבעלי מתעורר, טלק, אני פותחת את העוגיות ואני בעוגיות, אני לא בקניות. הבנתם? אז מה קרה? לפני שבוע פתחתי את המחשב, הוא מתעורר פתאום, 12 בלילה. מה את עושה? מתוך שנה. אמרתי לו, מה אני עושה נשמה? עוגיות של קרין גורן. טק, פתחתי את העוגיות. אז הוא אומר לי, אז למה הוויזה לידך? אמרתי לו, כי אני מרדדת את הבצק עם הוויזה, מה אתה מבט את המוח? זה בצק פילו, הולך לישון. עכשיו, מה קורה? אני קמה בבוקר, אני צריכה להכין את העוגיות ששיקרתי עליהן, כל הבית מתמלא עוגיות, אני טוחנת את העוגיות, משמינה 6-7 קילו, ועד שהבגדים מגיעים כבר כלום לא עולה עליי, אתם מבינים? אז מה אני אומרת? לא שווה לשקר, למרות שכולנו משקרות, אין אישה שלא משקרת, באמת אני אומרת, אנחנו שקרניות עם הבגדים, בייחוד כולם משקרות. לא נעים לי שאני עושה סכסוכים עכשיו פה בזוגות שרואים, אבל אין אישה שלא משקרת. תראו לי אישה שלא לקחה ז'קט של זרה, ולפני שנכנסה הביתה דחפה אותו בשקית של רמי לוי עם 2 קוטג' וטונה. כולם עושות את זה. תראו לי אישה שלא נכנסה הביתה בלי שקיות, ככה. ערב טוב, מה קורה? מה העניינים? איך שבעלה נכנס להתקלח? יואו, שכחתי את האורות באוטו דלוקים! רצה לאוטו, מביאה את השקיות מסליקה בתוך הארון עם האטיקטים. יש לנו ארון, והארון מוסווה מאחורה עם אטיקטים. לכו תבדקו אחרי ההופעה, לא נעים לי לסכסך, אבל זה המצב. מה עוד קרה לנו בדבר הזה של הקורונה? באמת, אנחנו נמצאים עם הילדים הרבה זמן, שזה מטורף. כאילו, לי יש ילד הגדול שלי בן 17, שזה לא הכינו אותי לדבר הזה. גיל ההתבגרות זה גיל באמת מטורף. מכינים אותך לתינוק, לגיל ההתבגרות, אף אחד לא מכין אותך. זה פחד אלוהים. ילד בן 17, מה זה? זה מטורף. פתאום הוא כמו רוטוויילר, הוא תוקף את הבעלים שלו, ולא עשיתי לו כלום. פתאום הוא בא אליי, צועק. בוקר טוב, הוא אומר, וואו, אני אומרת לו, לך, אני לא רוצה שום דבר. מלחיץ אותי, גם הוא גבוה ממני, אני מסתכלת עליו ככה, אם אני איתו לבד במעלית, אני שמה את הילד לשיחת חירום, אני לא יודעת מה הולך להיות. הוא יכול להתפרץ כל רגע, הם מטורפים בגיל הזה. ההורמונים דופקים אותם, זה משהו פסיכי, משהו מטורף. והחדר שלו, אמא, איזה חדר, אמא, שאלוהים יסלח לי, אמא, כל הזמן החדר סגור. פתחתי לו את החדר לפני שבוע, יש לו ריח בחדר כמו השכים באוגוסט, ככה זה הריח שיש לו בחדר. והחדר מטונף, בלגן, ועל הרצפה. יום אחד ראיתי ג'וק עם כפכפים, הולך לו בחדר. גועל נפש כזה לא ראיתי בחיים שלי. היה לו עכבר בחדר, העכבר הזמין לוקד לעצמו רק לברוח מהחדר. זה משהו מזעזע, והריח של אימא'לה שהם היו קטנים. תחשבו רגע למי שיש תינוק עכשיו בבית, איזה ריח יש לתינוקות, אה? אתה לא מאמין שזה אותו ילד. אימא'לה, הייתי מריחה אותו. אימא, איזה ריח, היה להם שהם היו קטנים. עכשיו זה ביובית, הילד מריח אימא'לה, זה לא נתפס על הדבר הזה, אני מחבקת אותו עם כפפות של אקונומיקה, אמיתי. רובוט לא מוכן להיכנס אליו לחדר, איך אני איתכם? אין, רובוט, יש את הקטע הזה שהוא נכנס ככה לפני שהוא עושה סריקה ככה, הוא מסתכל לבוא, הוא נמצא, הוא רואה את החדר, כאילו הרובוט אומר, גם לי יש את הגבולות שלי, אני לא נכנס אליו לחדר. אז מה קרה עם הבן שלי, החמוד הזה בן ה-17? הוא קיבל לפני חודש הודעה מהשב"כ, כנס לבידוד. עכשיו, כאילו, ילד בן 17 שמקבל הודעה להיכנס לבידוד, זה כאילו קיבל הודעה מהרלה ממפעל הפיס, אתם מבינים את זה? הרי מה ההודעה הזאת אומרת לו? תשב בחדר עכשיו שבועיים, אל תעזור בבית, אל תשמור על האחים שלך, אל תוריד את הכלבה, תקבל אוכל כמו ראיס לחדר, אל תתקלח, אל תעשה כלום. זה כאילו קיבל ברכה, הוא לא מאמין שזה נפל עליו, הבידוד הזה. נגמר הבידוד אחרי שבוע, אומר לי, אמא, העריכו לי בעוד כמה ימים. אמרתי לו, אין הערכות, עד בבית המוח. זה מטורף. עכשיו, יש לי באמת 3 בנים שיהיו בריאים,
3 בנים ובעלי, בית גברי, אני הבת היחידה בבית, אתם מבינים את האירוע, נכון? בת יחידה, 3 בנים, וכאילו, בנים, בית, בגדול אני חיה בתוך ענן של נוד, זה החיים שלי, בתוך, שיהיו בריאים. אין משחקים, בובות, פיות, אין, כל החיים רציתי פיות, אין. כל המשחקים, נפצים, רימונים, חרבות, אקדחים, הבית כמו בסיס של דאעש נראה, זה משהו, לפני ארוחת ערב ילדים, לשטוף ידיים, להזדכות על הנשקים ולבוא לאכול. ורק כדורגל, משחקים, כדורגל, רק בגדי כדורגל, אני כל היום מקבסת ותולה בגדים של כדורגלנים, אם מישהו רואה אותי תולה כביסה, חושב שאני אפסנאית של הפועל תל אביב, ככה זה נראה אצלי בבית. אח שלי התחתן לפני כמה שנים, אמרתי לגדול, אתה לא יכול לבוא עם חליפת כדורגל, אומרים התחתן, צריך חגיגי. הוא אומר לי חגיגי, אני בא עם ריאל מדריד, לבן, נקי, חדש. זה החיים שלי, בגדול זה החיים שלי, נותנת לכם דוגמית, כאילו באמת כי אנחנו, כן, אבל ככה החיים שלי. עכשיו יש אחד גדול, שיהיה בריא, עוד אחד השני, והשלישי, תראו, ילד שלישי, בואו נדבר רגע באמת, מה זה ילד שלישי? ילד שלישי. בגדול אני עשיתי את השלישי כי לא היה לי מה לעשות עם התחפושות של הגדולים. זה כאילו בן שלישי חמוד מתוק כזה. ילד שלישי זה כמו פאוץ'. כל מקום שאתה הולך אתה שם אותו באוטו וכאילו הוא יושב באוטו. הוא לא שואלים אותו כלום, לא מעניין אותו כלום. הוא כאילו אתה זורק אותו בחוגים של האחים שלו, הוא מסתכל על החוג, אתה משים אותו באוטו עוד פעם, הוא מסתכל על החוג עוד פעם, חוזר. כאילו ההשקעה בין ילד ראשון לילד שני לשלישי היא מטורפת. אני לגדול, אתם יודעים איזה ברית עשינו לגדול? באולם, עם להקות, עם מנות, עם בלגן. הילד השני עשינו לו בבית כנסת, שזה כאילו היה השלישי, שי למד מהיוטיוב, עשה לו בבית לבד, חמוד כזה קטן. כן, הנה, עכשיו מתחיל להסתדר לו הזרם דווקא, חמוד כזה מתוק. כן, כן. ילד שלישי זה עולם, אין מה להגיד. ואני אוהבת אותם, והם חמודים, קצת בלגן, קצת מכות, הרבה מכות. הנה עכשיו נגיד בידוד, אני קלטתי, מה זה בעצם בידוד? המדינה הרי שולחת לבידוד, קודם כל שולחים לבידוד בלי לבדוק מי אשם, למי יש קורונה, אין קורונה, קודם כל כנסו לבידוד, שזה כמו שאני באה לסלון ויש מכות בין הילדים, ואז אני אומרת, כולם לחדרים, הוא אומר לי, לא אמא, אני לא עשיתי כלום, אני אומרת, זה לא מעניין אותי, אין לי אפשרות לבדוק עכשיו, כולם לחדרים, קודם כל לחדרים אני מפרידה אותם, זה כאילו מה שהמדינה עושה לנו, זה מאוד מאוד דומה לבידוד, זה כמו הגל השני, תכף מגיע הגל השלישי עלינו לטובה, שמה זה גל שני? אני לא אוהבת את השם הזה גל שני, למה זה מזכיר לי כמו ארוחות ערב? אחרי שאני מסיימת כולם אוכלים, סוגרת את המטבח, שמה מדיח, הכל נקי, אני שוכבת במיטה אחרי שעה, אמא אני רעב, אין רעב, מה רעב עכשיו? אין, מה עכשיו רעב? אתה לא רואה אמא מורדמת ומונשמת על הספה, תעזוב אותי בשקט. זה מאוד מאוד דומה לזה. תראו, אני רוצה לאחל לכם, באמת אני אומרת, לחברה המקסימה טלדור, שתמשיכו לייצר תוכן ולעבוד בתקופה הקשה הזאת, כמו שאתם עובדים, אני בדקתי אמיתי עליכם והבנתי שאתם עושים עבודה מדהימה. אני כתבתי כמה ברכות לסיום של אמן, שזאת התפילה שלי. אמן שניפגש בארץ בהופעות רגילות, ואמן שהאיש שמתגנב אלייך הביתה עם מסכה שחורה ולוקח מזומן יהיה גנב ולא הספר שלך. אמן שביבי יפסיק לחתום על הסכמי שלום עם אבו דאבי ויחתום על הסכמי שלום עם מישהי שאנחנו באמת צריכים, עם זרה, שיפתחו היחסים כבר עם זרה. אמן שיהיו עוד בחירות במדינה ונוכל לקחת יום שבתון מהחל"ת. ואמן ואנשים יפסיקו לעמוד בצמתים ויהיה אפשר לחזור לחטט באף ושקט ברמזורים. ואמן שזום יחזור להיות הצליל שמשמיע הדבורה ולא הרעש המעצבן כל בוקר מהמחשב של הבן שלי. ואמן שיפתח כבר הקולנוע, כי די, צריך כבר קצת להברר את הילדים מהמסכים. ואמן שיחזירו את התיכונים, כי נמאס לי כל לילה לעמוד עם בעלי ולהפגין מול החדר של הבן שלי, לך, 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 לך. ואמן, אמן, אמן, שימצאו גם חיסון, לא רק לקורונה, אלא לפחמימות. חג שמח לכם, חברת טלדור, תודה רבה לכם, איזה כיף לי שהזמנתם אותי, ובאמת אמן שניפגש בשמחות ובהופעות רגילות על הבמה. תודה רבה לכם. תודה רבה לרותם על ההופעה המדהימה, וחברים, לכם, לבני המשפחות שלכם, חג חנוכה שמח, בריאות ורק טוב. תודה.